אני גרמה מרה, רצתי ריצות ארוכות ובינוניות. ב-2017 התחלתי לעשות מרתון. כמה וכמה פעמים הייתי אלוף ישראל. הצגתי את מדינת ישראל במשחקים אירופאיים, אלפת אירופה, אלפת העולם. באמת כדי להיות רץ מרתון זה לא רק להיות, לשים נעליים ולצאת לריצה. הרבה מאוד מרכיבים. בזמן האחרון יש לי עומס של אימונים, כבר הגוף התחיל כל מיני כאבים וכל מיני, במיוחד ברגליים, מתחילים הכאבים. אז בזמן האחרון התחלתי להשתמש ב-BQ לייזר, מכשיר באמת קל, שאפשר לקחת אותו כל מקום, לתחרויות, למחנות אימונים, שאי אפשר לקחת את הפיזיותרפיסט שלך, אז ב-BQ לייזר מסייע אותי, עוזר לי, וזמין לשימוש יומיומי, בכל מקום, בכל זמן, ומקל כאבים ומפחית לחצים או עומסים ברגליים. כשאני משתמש ב-BQ לייזר, בכף רגל, זה לא מפריע לי. אני משתמש בתוך כדי שימוש, אני יכול לקרוא ספר, יכול לראות טלוויזיה, ממש זה לא מפריע, ממש שימוש קל ונוח. ב-2020 עשיתי שעתיים 7 במרתון ועשיתי את המינימום סוף סוף, אבל עקב קורונה נדחתה משחקים אולימפיים. השנה אני מקווה יהיה ונשתתף, נביא גאווה למדינת ישראל הכי טוב שיש.